מקווה שהסל יפתיע אותי היום, לטובה. כל המוצרים שאני רגיל לקנות בדרך כלל, ודווקא במחירים הרבה יותר נמוכים ממה שאני רגיל. אני בודק אותו, מה זה? אתה לא מאמין, אף פעם אתה לא מאמין לפני שאתה בודק. וואלה, תכולה 500 גרם ותכולה 500 גרם. בואו ניקח פסטה של מגה. נראה איפה מייצרים את הפסטה של מגה. איטליה. איטליה. וזה גם 100% דורום, יופי, הוראת הכנה, מגה. 3 שקל, 8 שקל. הולכים על מגה. גם את? וואלה, 5 שקל. 5 שקל 20 פחות, שקל 22, זה יפה. מטורף, לא יאומן. זה מחיר של שקית. זה כל כך יפה בעיניי, אני לוקחת עוד אחד. זה ויליגר, וזה ויליגר. גם אותם ערכים תזונתיים, אותו הכל. מה, רק האריזה שונה? כן. כן, זה אותו דבר. זה 7.90 והוא 10.50, זה 2 ומשהו שקל. אין הבדל. רק במחיר. בקצב הזה תעשי כל שבוע עוגת ביסקוויטים. יש. הנה גומית 10 שקלים. 12.99. וזה 10 שקלים. מגה, היצרן שלה... האמת שזה לא כל כך... אבל זה אותו יצרן. באמת? יו. גם הנסיך. טוב, אם זה נכון, אז אני לוקחת 4. בונה, האמת מפנק. אני חושבת שאם לא הייתי בוחרת את הדברים של מגה, זה היה בטוח היה יוצא יותר. וואו, זה הפרש של כמעט יותר מ-200 שקל. אני בשוק. זה משהו פשוט שאני ידעתי השתנתה היום באופן מיוחד. לא, זה באמת מפתיע. הרווחתי את הדלק ואת הנסיעה. חפשו את הסמל, מגה. תלמד איפה לקנות אתה גם כן.